עכשיו תשאירי את ה-ABC. A, B, C, D. אוקה, אוקה, אוקה. בקשיה אוקה. כל היום לשבת ויקום. לשבת. יקום. לשבת. ממה. אולי תשאירי I love you. לא. No. אולי את תשאירי ה-ABC. A, B. No. מיה. מיה? מיה. מיה. תשאירי שיר של מיה? אוקיי, שירי שיר של מיה, מור. מיה, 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 מיה. זה השיר של מיה? נה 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 נה. מיה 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 מיה. יאלי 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 יאלי. אמא שבע. על מה ישבת, מורמור? אמא שבע.